טוב, שלום לכולם. יום שלישי, רבע לשבע פחות או יותר. אנחנו מתחילים שיעור תניא, ליקוטי אמרים של האדמו"ר הזקן. אנחנו בפרק ו' ופרק ז'. נתחיל. והנה זה לעומת זה עשה אלוהים, כי כמו שנפש האלוהית כלולה מעשר ספירות קדושות ומתלבשת בשלושה לבושים קדושים, אם אתם זוכרים אז דיברנו על זה שהנפש האלוקית מתלבשת בשלושה לבושים קדושים, שזה מחשבה, דיבור ומעשה. כן, אז אותו דבר גם כן, גם הנפש הבעמית, רק שנייה, שנייה, יש לי פה איזושהי הפרעה. טוב. אוקיי. אני חוזר. והנה זה לעומת זה עשה האלוהים, כי כמו שהנפש האלוהית כלולה מעשר ספירות קדושות, כן, אז דיברנו על זה שהנפש האלוהית יש בה כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. שהחוכמה, בינה, דעת זה השכל, ויש הרבה רעשים אצלכם פשוט, שומעים הרבה רעשים. אם אפשר להשתיק את הרעשים. אפשר להשתיק את הרעשים? טוב, הנה זה, אמרנו כמו שהנפש האלוקית יש בה עשר ספירות והיא בנויה משכל ומידות, כך גם הנפש של הסיטרא אחרא מהקליפות, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. כך הנפש דה סיטרא אחרא מהקליפות נוגה מתלבשת בדם האדם. כמובן קליפת נוגה זה אצל יהודי, כי אצל גוי זה לא קליפת נוגה, זה שלוש קליפות מאות. כל פנים, כלולה מעשר כתרים במסאבותה, שזה עשרה כתרים של מסואבות של הסיטרה, שהן שבע מידות רעות הבאות מארבע יסודות הרעים, הנזכרים לאל, שדיברנו על ארבע יסודות הרעים. להזכירכם, מסוד המים באות התאוות, מסוד האש בכעס והגאווה, מסוד האפר בעצלות והכבדות והדיכאון, כן? הכבדות, ומסוד הרוח הדברים הבטלים. אז למעשה הנפש השנית הזאת של הסיטרא אחרא, יש לה שכל ומידות בדיוק באותה מידה, כי זה כנגד זה עשה אלוקים. שבעצם השכל זה חוכמה, בינה, דעת של הסיטרא אחרא, שזה המקור של המידות, כי המידות הן לפי ערך השכל. כי תמיד תמיד המידות הן קשורות לשכל. אדם קטן, איך אנחנו אומרים, איך אומר המהר"ל מפראג, אדם חי לפי ידיעותיו. מה זאת אומרת אדם חי לפי ידיעותיו? ילד קטן, אפשר לתת לו סוכריה על מקל, ובזה בעצם אנחנו, על ידי סוכריה על מקל, כבר פתרת לו את כל הבעיות. כשהוא גדל יותר, הוא כבר לא מסתפק בסוכריה על מקל, כבר צריך לקנות לו דברים אחרים, אני יודע מה, לפעמים הוא ירצה אולי, אני יודע מה, אופנוע, אולי זה יספק אותו, או רכב, ואדם יותר גדול, אז הוא אולי ירצה בית ומשכנתה, ושיהיה לו איזה... ורק אז אתה תפתור לו את הבעיות. אדם יותר גדול צריך גם שיהיה לו מעמד חברתי, הוא ירצה כבוד ותארים למיניהם, וכן על זה הדרך. אז למעשה, כי הקטן חושק ואוהב דברים קטנים ופחותי ערך, לפי ששכלו קטן וקצר להשיג דברים יקרים יותר מהם, וכן מתכעס ומתקצף מדברים קטנים. ילד קטן כועס על דברים קטנים ושמח בדברים פחותי ערך,
כך גם כן הסיטרא אחרא היא בעצם, יש לה חוכמה, בינה, דעת, היא המקור, שזה השכל שלה, שזה מקור למידות, והמידות הרעות הן הכל לפי השכל, וכן בהתפארות ושאר המידות. ועשר בחינות אלו הטמעות, כשאדם מחשב בהם, כן? או אדם שהוגה או מדבר, חושב בדברים הרעים, או מדבר בדברים הרעים, או עושה אותם, הרי מחשבתו שבמוחו, ודיבורו שבפיו, וכוח המעשי שבידיו ושאר איבריו, נקראים לבושי מסעבותה. למה? מכיוון שהוא במחשבה, דיבור ומעשה שלו, כן? מלביש את הסטרא אחרא, כן? אז הם הופכים להיות, המעשה, דיבור, מחשבה ושאר האיברים שלו, הם נקראים לבושים למסעבותה, לעשר בחינות אלו הטמעות, שמתלבשות בהם בשעת מעשה או בשעת הדיבור או בשעת המחשבה. ואין הם כל המעשים אשר נעשים תחת השמש, אשר הכל הבל ורעות רוח. וכמו שכתוב בזוהר בשלח, שהן תבירו דרוחה. מה זאת אומרת תבירו דרוחה? למעשה הזוהר מפרש שתבירו דרוחה זה רעות רוח, משום שבירת הרוח, הכוונה לשבירת רוח הקדושה, שהוא מונע מהנשמה להתקרב אל האלוקות, או, כן, או שמשבר ומפסיק את רוח הקדושה מלחדור אליו, ככה מפרשים, מבארים את הדברים. אז זה תבירו דרוחה. למעשה, זה חוצץ בפני רוח הקדושה מלחדור אליו. וכן כל הדיבורים וכל המחשבות אשר לא להשם המה ולרצונו ולעבודתו. וזהו הפירוש לשון סיטרא אחרא. מה זה סיטרא אחרא? פירוש צד אחר שאינו צד הקדושה. כן, אז וצד הקדושה אינו אלא השראה והמשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. ישנה השראת שכינה, אז ההמשכה שהיא באה מלמעלה, השראה והמשכה מהקדוש ברוך הוא. ואין הקדוש ברוך הוא שורה אלא על דבר שהוא בטל אצלו. כאשר האדם מתבטל לבורא עולם, כל דבר שהוא בטל לבורא עולם, אז שורה בו שכינה. הקדוש ברוך הוא שורה בו. בין בפועל ממש, כמו המלאכים העליונים, שממש בפועל מתבטלים לבורא עולם, ואז יש עליהם השראת שכינה, וכן בכוח, בכל איש ישראל למטה, שבכוחו להיות בטל ממש לגבי הקדוש ברוך הוא, במסירת נפשו על קדושת השם. הנה למדנו מפה, שכאשר אדם רוצה השראת שכינה, הוא צריך להיות במצב של מסירות נפש על קדושת השם, להיות בטל לבורא עולם, ואז בעצם הוא הופך להיות כלי, להשראת שכינה. יש אצלי כרגע הפסקת חשמל, וממש ממש בסייעתא דשמיא, שמתי כאן איזשהו פנס מאחוריי, מבלי להתכוון, אבל הקדוש ברוך הוא סייע בעדי, שגם בשעה שיש הפסקת חשמל, לא שתיארתי שזה יקרה, אבל ברוך השם. אז אתם תסלחו לי שזה קצת נראה אחרת, אבל אני אשים את זה כדי שנוכל לראות. אז אמרנו שכל מי מה שבטל אצל הקדוש, בטל אצל הקדוש ברוך הוא, אז שורה בו שכינה. ולכן אדם שאיש ישראל יש בכוח, הוא יכול, אצל המלאכים זה בפועל, כי הם בטלים אליו בפועל ממש. אבל כך גם בכוח, כל איש ישראל למטה, בכוחו להיות בטל ממש לגבי הקדוש ברוך הוא במסירת נפשו על קדושת השם. לכן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכינה שרויה במקום שבו הוא נמצא, כן? וכל בעשרה שכינתא שריה לעולם. מקום שבו ישנם עשרה מישראל שמכוונים ליבם לשמיים. כן? בטלים לבורא עולם. שכינה שורה שם לעולם. אם זה עשרה. ואחד, שכינה שורה, כן, היא לא לעולם, אבל היא שורה. אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אלא הוא דבר נפרד בפני עצמו,
אינו מקבל חיות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, מבחינת פנימיות הקדושה ומהותה ועצמותה בכבודה ובעצמה. אלא מאיפה הוא מקבל חיות? הרי סוף סוף חייב להיות לו חיות, גם אם הוא דבר נפרד, אז מאיפה הוא מקבל את החיות שלו? הרי כל החיות באה רק מצד הקדושה בסופו של דבר. אין לסתרא אחרא מצד עצמה שום חיות, אלא מבחינת אחוריים שיורדים ממדרגה למדרגה, רבבות מדרגות ובהשתלשלות העולמות, דרך עילה ועלול וצמצומים רבים, עד שנתמעט כל כך האור והחיות, מיעוט אחר מיעוט, עד שיכול להצטמצם ולהתלבש בבחינת גלות, תוך אותו הדבר הנפרד, שהוא נפרד מבורא עולם, ולהחיותו ולקיימו מעין ליש ממש, שלא יחזור להיות עין ואפס כבתחילה מקודם שנברא. ולכן נקרא עולם הזה ומלואו עולם הקליפות וסתרא אחרא. למה? מכיוון שהעולם הזה הוא בעצם עולם הפרודים, עולם הנפרדים, מה שנקרא, כן? ולכן כל מעשי העולם הזה קשים ורעים, והרשעים גוברים בו. כמו שכתוב בעץ החיים, שער מבית, סוף פרק ד', אלא שהקליפות, כן, אז למעשה, אנחנו מבינים כך שמה שהוא לימד אותנו כאן, זה כשם שיש לנו נפש אלוקית, שהיא כלולה מ-10 ספירות, שכל ומידות, שכל זה חוכמה, בינה, דעת, ומידות זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. כך גם כן בסתרא אחרא, זה כנגד זה עשה אלוקים. הנפש שהיא מצד הסתרא אחרא, מצד הקליפות, אצל היהודי, קליפת נוגה, וכמובן היא מתלבשת בדם האדם, כי אדם הוא הנפש, ויש בה מיעוט טוב, שממנה באות מידות טובות, וריבוי רע, והם ארבעת היסודות הרעים, כפי שאמרנו. זאת הנפש הזו. עכשיו הוא גם אומר, הוא מסביר שנכון, הנפש הזאת היא נפש דמסאבותה, יש לה שכל, אבל השכל הזה הוא שכל קטן, כמו ילד קטן שאוהב דברים מטופשים ופחותי ערך, וכן על זה הדרך גם כן הוא מתכעס, והמידות שלו מתקצף וכולי, לפי שכלו. אז אם כן, יש שכל ומידות לנפש הבעמית הזאת, שהיא מצד הסתרא אחרא, וכשאדם יושב ומחשב בהם, או כל דבר הוא עושה מעשה, או מדבר בהם, כן? במוחו, אז למעשה הם הופכים להיות האיברים שלו, כן? ושאר איבריו נקראים לבושי דמסאבותא. הם לבושים לעשר בחינות של הטמעות, 10 ספירות הטמעות, ומתלבשות בהם בשעת המעשה או הדיבור או המחשבה. ואין הם כל המעשים אשר נעשים תחת השמש, כן? אשר הכל הבל ורעות רוח. כמו שכתוב בזוהר, בשלח, כן? והם בעצם המחיצה שחוצצת בפני האור האלוקי לחדור פנימה, כן? וכן כל הדיבורים וכל המחשבות אשר לא להשם המה ולרצונו ולעבודתו, וזהו פירוש לשון סתרא אחרא, צד אחר, שהוא לא צד הקדושה, הוא צד שונה, צד אחר. זה סתרא אחרא. ואינו אלא השראה, כן? צד הקדושה, צד הקדושה, מה זה צד הקדושה? זה השראה והמשכה של קדושתו של הקדוש ברוך הוא. וצריך להבין שההמשכה הזאת איננה מתרחשת אלא בדבר שהוא בטל אצלו, התברך. לכן אם אתם זוכרים גם כן בפרק הקודם, כשדיברנו על זה שאדם יושב ולומד גמרא ביום שבת עם מקטורן ומחלל שבת, והוא לא מאמין לא בבורא עולם ולא כלום, אלא הוא רואה בגמרא איזו חוכמה גדולה, הוא בעצם לא בטל לבורא עולם, והוא לא בטל אצלו, ולכן אין השראת שכינה שם. ולמרות שהוא עוסק בתורה, אבל הוא לא מאמין בבורא עולם, לא מחפש להתבטל אליו ולא לרצונו, ולא רואה בזה קשר, ולכן אין השראת שכינה. אבל יש לי שאלה, וזה שכינה, זה השאלה. מה אתה אומר? יש כתוב שהשרה, אפילו השכינה שורה ביניהם, אז לא יכול להיות. אנחנו מדברים כרגע על השרה בישראל, זה משהו אחר, אנחנו מדברים כרגע על קודם כל מדברים כרגע על האדם הבודד, שבא ולומד את הגמרא
ולא מכוון לשם שמיים. הרי דיברנו זה שישנה התניה שצריך לעשות את הדברים עם יראת שמיים, והדגיש לנו האדמו"ר הזקן שצריך יראת שמיים, כי יראת שמיים עצמה היא ההתבטלות לבורא עולם. והנה אתה רואה שכאן צריך התבטלות כדי כדי שתשרה שכינה. הוא אמר, למעשה אצל המלאכים זה בפועל ממש, כי הם ממש נמצאים באורות אלוהים ובטלים לבורא עולם. אצל איש ישראל זה בכוח, כי בכוחו, ברצונו, אדם יכול לכוון ליבו, אפשר בדדי מחשבה לקיים מצוות יראת השם ואהבת השם ומסירת נפשו, הקדושת השם כשהוא מכוון בשמע ישראל. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה שאפילו אחד שעוסק בתורה שכינה שרויה, אם זה כך, אז בכלל לא היה צריך לומר, לפי מה שאתה אומר, אחד שיושב ועוסק בתורה שכינה שרויה. כל ישראל, יהודי סתם, רשע, שכינה שרויה, לא. יהודי שיושב ועוסק בתורה, שכינה שרויה. וכל בעשרה, שכינה שרויה לעולם. אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, ואגב, מה שאתה אמרת, זה בעשרה, אפילו הם לא עוסקים בתורה, שכינה שרויה, בעשרה מישראל. זה בלבד שהם לא כופרים, בלבד שהם לא דוחים את השכינה עצמה, היא שרויה באופן אוטומטי על עשרה מישראל. אבל כל מה שאינו בטל אצלו יתברך, אלא הוא דבר נפרד בפני עצמו, אינו מקבל חיות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, מבחינת הפנימיות של הקדושה, ומהותה ועצמותה בכבודה ובעצמה, אלא מאיפה הוא מקבל את החיות שלו? אלא מבחינת אחוריים שיורדים ממדרגה למדרגה, רבבות, מדרגות, בהשתלשלות, העולמות, ירידה אחר ירידה, דרך עילה ועלול וצמצומים רבים עד שנתמעט כל כך האור והחיות, מיעוט אחר מיעוט, עד שיכול להצטמצם ולהתלבש בבחינת גלות, תוך אותו הדבר הנפרד, להחיותו ולקיימו, מיש לעין, מעין ליש, שלא יחזור להיות עין ואפס כבתחילה מקודם שנברא, כי החיות הזאת שנמשכת היא המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. בכל רגע ממש, התלות היא אבסולוטית של הבריאה, כל רגע זה בראשית מחדש. כי רגע באפו חיים ברצונו. לרגע, אם הרצון האלוקי חודל, הכל הופך להיות מיש לעין ואפס. וכדי להבין את זה, כפי שנתתי את הדוגמה הזאת בעבר, ש עצם קיום החומר והווייתו מותנה בתנועה, והאלקטרונים נעים סביב האטומים, ולרגע אם תחדל התנועה הזאת, בכל חפץ גשמי שהוא, הוא הופך להיות מיש לעין ואפס. ולכן נקרא העולם הזה ומלואו עולם הקליפות והסטרא אחרא, ולכן כל מעשי העולם הזה קשים ורעים ורשעים גוברים בו, כמו שכתוב בעץ חיים שער מ"ב, סוף פרק ד', אלא שהקליפות, כן, גם אחרי שדיברנו על הקליפות, יש פה שתי מדרגות שבקליפות. יש מדרגה של קליפת נוגה, ויש שלוש קליפות מאות. כפי שאמרנו שהנפש הבאמית שבישראל היא מקליפת נוגה, ויש שלוש קליפות מאות שזה נפשות של אומות העולם. אז זה מה שהוא הולך להדגיל לנו. אלא שהקליפות הן נחלקות לשני מדרגות, זו למטה מזו. המדרגה התחתונה היא שלוש קליפות הטמאות ורעות לגמרי. ואין בהם טוב כלל, ונקראו במרכבת יחזקאל, רוח שערה, ענן גדול, ואש מתלקחת. ומהם נשפעות ונמשכות נפשות כל אומות העולם, שזה שלוש קליפות הטמאות, שאין בהם רע, שאין בהם טוב כלל. הטוב שבא אצל אומות העולם לא בא מצד הנפש הבאמית כלל. משם אין מידות טובות. אין... הם לא ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים, אלא הם לא מבניו של אברהם, אלא מבניו של בלעם. נפש רחבה, כן, רוח גבוהה, וכן. וקיום גופם, ונפשות כל בעלי החיים הטמאים, זאת אומרת, יש פה שתי דברים. גם שהנפשות נמשכות מהשלוש קליפות הטמאות, וזה מקורם, וגם שהחיות שלהם היא משם. אז זה מה שהוא אומר, ומהם נשפעות ונמשכות נפשות כל אומות העולם. מה זה נשפעות? שפע. מה זה נמשכות? זה המקור שלהם. אז מהם נשפעות ונמשכות נפשות כל אומות העולם,
וקיום גופם, וגם נפשות כל בעלי החיים הטמאים ואסורים באכילה, וקיום גופם, וחיות כל המאכלות האסורות מהצומח, כמו אורלה, כלי הכרם, וכמו שכתוב בעץ החיים שער מ"ט פרק ו', וכן קיום וחיות כל המעשה, דיבור ומחשבה של כל שסה לא תעשה וענפיהם, כן, זה הכל משלוש קליפות הטמאות. אז מה שהוא בא ואומר לנו כאן, שני מדרגות ישנם, מבחינת הנפש דסיטרא אחא. נפש דסיטרא אחא אצל ישראל שהיא קליפת נוגה, ונפש דסיטרא אחא, נפש דסיטרא אחא שהיא הנפש הבהמית, כפי שאנחנו אומרים, של אומות העולם, שהיא משלוש קליפות טמאות, שהיא מרוח שערה, ענן גדול ויש מתלקחת, שמהם גם נמשכים הנפשות הללו, נפשות אומות העולם, זה מקורם, אבל גם שפעם משם, כולל כל החיות הטמאות, כולל כל הצמחים האסורים, כמו אורלה, כלי הכרם וכו', וכן, כל המעשה דיבור ומחשבה שהם משסה לא תעשה, כשכל העבירות עצמם, מאיפה מגיע הדרייב, הייתי אומר ככה, הרצון או התשוקה לבצע או לעבור על שסה מצוות לא תעשה, מקורם בשלוש קליפות הטמאות. אם נסתכל לרגע בהגה, יש לנו כאן הגה, אם היות בתוכו 10 ספירות דעשייה, דקדושה, כן? וכמו שכתוב בעץ חיים, נכון, יש לנו את הנפש הבאמית, אצל ישראל מקליפת נוגה ואצל אומות העולם מצד שלוש קליפות הטמאות. וצריך לזכור שיש לנו את 10 ספירות של עולם העשייה, של הקדושה, שהם נמצאים בתוך, ובתוך 10 ספירות הללו של עולם העשייה, יש 10 ספירות של עולם היצירה. ובתוך 10 ספירות של עולם היצירה, בפנימיותם יש 10 ספירות של עולם הבריאה. ובפנימיותם 10 ספירות של עולם האצילות. ובפנימיות 10 ספירות עולם האצילות, יש את אור אינסוף. נמצא שאור אינסוף ברוך הוא מלא כל העולם על הזו התחתונה, על ידי התלבשותו ב10 ספירות דארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. כמו שכתוב בעץ החיים, כן, לית אתר פנוי מיני, כן, כולה קמא כלה חשיב, אפס זולתו, אין עוד מלבדו. למעשה זה בא לידי ביטוי בזה שאור אינסוף הוא פנים, הוא הפנימיות הנשמה, כן, נשמת הנשמה שנמצא בתוך 10 ספירות של עולם האצילות, שבתוך 10 ספירות של עולם הבריאה, בתוך 10 ספירות של עולם היצירה, בתוך 10 ספירות של עולם העשייה, וכן עולם, בעולם העשייה גם כן, למעשה יש הקליפות עצמם, נכון שיש להם העולם הזה שהוא עולם קשה, כפי שהוא אמר, שזה עולם, כל מעשי העולם הזה קשים ורעים, שזה עולם העשייה, אבל צריך לזכור, יש בו את 10 ספירות של עולם העשייה דקדושה. כן, אז זה הפרק, זה פרק ו'. נראה הפרק הבא, פרק ז', הוא פרק קצת יותר ארוך, קצת יותר מורכב. כן. הבנו שגם כד האחר, כל הנושא של עבודות הרעות, גם כן דמנו לבוא מהשכל של שלוש הראשונות, שזה השכל. חוכמה, בינה, דעת. כן, שאני יכול להבין את כל הפגישה, את הבינה, זה לזה, זה עבודה, זה עבודה, זה עבודה. אז תראה, יש הבדל בין הסיטרא אחא לבין הקדושה. אין הקליפות שהן כנגד עולם, אין כנגד עולם האצילות
סיטרא אחרא מקבילה לעולם האצילות. יש בסביב כל עולם, למשל בריאה, יצירה, עשייה, יש, מה שסובב אותו זה הקליפות, עולם הקליפות שכנגדו. אבל כנגד עולם האצילות אין בגובה עולם האצילות סביבו סיטרא אחרא, אלא יש בחינה של סיטרא אחרא שהיא כביכול מושכת מעולם האצילות, אבל היא לא נמצאת באותו גובה של עולם האצילות, היא נמצאת מתחת, היא נמצאת גם כן בסביב עולם בסביב עולם הבריאה, והיא לא באותו גובה. יש יתרון עצום לקדושה על הסיטרא אחרא, שהיא גדולה מידת טובה, מידת פורענות, פי 500. אתה צריך להבין שאין פה, זה שאנחנו אומרים שיש פה הקבלה, אנחנו אומרים, הוא מפורש אומר לך פה, מדובר על מוחין דקטנות, לא מוחין דקטנות, מוח קטן שמתפעל מדברים קטנים ומטיפשויות, וגם המידות שלו מתכעס, תמיד זה שכל ומידות. המידות הן תמיד פונקציה של שכל, השאלה היא מה, כפי שאמרנו, ילד קטן, השכל שלו, עם השכל שלו, כל עולמו, אדם חי לפי ידיעותיו, אז כל עולמו זה הסוכריה על מקל שלו, כפי שאמרתי, גמרת את הבעיה, פתרת לו את כל הדילמות שלו לפעמים, עם סוכריה או עם, או עם אופנוע, או לא, עם אופניים, או עם כל דבר אחר. אבל אדם גדול, הידיעות שלו הן אחרות. הנפש האלוקית היא לא כזאת, היא לא מתפעלת מהדברים הקטנים, היא לא מתפעלת מחיי ההבל והרגע של העולם הזה. כשהנפש... אני לא הבנתי, אני חושב שאלה כזאת, לגבי המצוות האפי, לא הבנתי שהמצוות האפי הן נוגעות ממה, מהקליפות העצמאות. העלות, העבירות. ברור, ברור, לא, לא. לא, אתה צודק, אבל אתה לא דייקת. העבירות באות מצד הנפש הבאמית של שלוש קליפות טמאות. ההתגברות על שסע מצוות עשה באה מצד הנפש האלוקית. בסדר? אוקיי, בואו נחזור לרגע לפרק שלנו, פרק זין. אך נפש החיונית, הבאמית שבישראל, שמצד הקליפה, המלובשת בדם האדם כנזכר לאל, ונפשות הבהמות, חיות ועופות, ודגים טהורים ומותרים באכילה, וקיום וחיות כל דומם וכל צומח המותר באכילה, כל הדברים המותרים, והנפש הבאמית שבצד ישראל, וכן קיום וחיות כל המעשה, דיבור ומחשבה בענייני העולם הזה, שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף, משסה מצוות לא תעשה וענפיהם דאורייתא ודרבנן, רק שאינם לשם שמיים, אלא רצון הגוף וחפצו ותאוותו, ואפילו צורך הגוף וקיומו וחיותו ממש, אלא שכוונתו אינה לשם שמיים כדי לעבוד את השם בגופו. אז מאיפה זה הנפש, זה קליפת נוגה, קוראים לזה קליפת נוגה. למה? כי זה לא, זה סתם דברים, זה לא דברים שהם שלוש קליפות טמאות, שהם דברים הרעים, אלא זה דברים המותרים, אבל הם ענייני עולם הזה שהם אינם לשם שמיים. אין בהם איסור, שום צד איסור, לא מי שעשה מצוות לא תעשה, לא עבירות דאורייתא ודרבנן, אלא פשוט דברים המותרים. עופות, דגים וכולי, גם צמחים, או הנפש הבאמית של מצד ישראל, כל הדברים הללו, אז למעשה זה קליפת נוגה. הם לא עדיפי מעשה, דיבור ומחשבות אלו מהנפש החיונית הבאמית בעצמה. אם אתם זוכרים, אז כשדיברנו על הנפש האלוקית, אמרנו שכאשר האדם הוגה בתורה ובמצוות, והמחשבה, דיבור ומעשה שלו, אחוזים בתרי"ג מצוות התורה, בראש כדי להבין פרדס, כל מה שהוא יכול להשיג בפרדס התורה, פשט, דרש, רמז וסוד, בדיבור, כל מה שהוא יכול ללמוד תורה בדיבור, ולברר את ההלכות, דקדוקיהן, הלכותיהן ודקדוקיהן, והמעשה שאדם עושה, של קיום המצוות, כל זה, כשהוא עושה אותם, אז כשהמחשבה, דיבור ומעשה, אחוזים בהם,
גדלה מעלת המחשבה, דיבור ומעשה על הנפש, רוח, נשמה בעצמם. לא כן כאשר מדובר פה בפרק שלנו על קליפת נוגה, כשאדם מתעסק בעניינים שהם מותרים, שהם קליפת נוגה, והמחשבה, הדיבור והמעשה שלו אחוזים בהם, אז הם לא עדיפי מהנפש הבעמית עצמה. וזה מה, מה שהוא אומר כאן. אומר כאן ככה, אלא כשכוונתו אינה לשם שמיים כדי לעבוד את השם בגופו, לא עדיפי מעשה, דיבור ומחשבות אלו מהנפש החיונית הבעמית בעצמה. והכל כאשר להכל נשפע ונמשך ממדרגה השנית שבקליפות והסיטרה אחרא, שהיא קליפה רביעית הנקראת קליפת נוגה. זאת יש לנו שלוש קליפות מאות, ויש קליפת נוגה שהיא קליפה רביעית. היא המדרגה השנית, מדרגה השנית שמדבר עליה. היא המדרגה, בהתחלה הוא דיבר על המדרגה הראשונה שהיא שלוש קליפות מאות, הוא דיבר על הנפש הבעמית של אומות העולם. עכשיו הוא מדבר על קליפת נוגה שהיא הקליפה הרביעית, כן, שבעולם הזה נקרא עולם העשייה, רובו ככולו רע, רק מעט טוב מעורב בתוכה. שמן הבאות מידות טובות שבנפש הבעמית שבישראל, כמו שנתבהר לאל, כי כבר דיברנו על זה שהנפש הבעמית היא באה מצד קליפת נוגה ויש בה צדדים טובים. והיא בחינה ממוצעת בין שלוש קליפות עצמאות לגמרי ובין בחינת מדרגת הקדושה. דיברנו בהתחלה על הנפש האלוקית ועם מדרגת הקדושה. ודיברנו על זה שכן המחשבה דיברו מעשה שאחוזים בתרג מצוות. ודיברנו על זה שיש באדם גם כן את הנפש הבהמית, כן? אצל אומות העולם שיש את הנפש הבהמית שהיא מצד שלוש קליפות הטמאות. אבל את הנפש הבהמית שבישראל היא ממוצעת, היא באמצע, היא בין שלוש קליפות הטמאות לגמרי ובין בחינת מדרגות הקדושה. לכן לפעמים היא נכללת בשלוש קליפות הטמאות, כמו שכתוב בעץ חיים שער ממתת, רש פרק ד' בשם הזוהר. מה זאת אומרת? כאשר אדם אוכל, למשל אוכל בשר ושותה יין, זולל וסובה, לא לשם שמיים. באותה שעה קליפת נוגה, אוקיי, הכל, הבשר כשר, היין כשר. באותה שעה, הבשר והיין הזה, הניצוץ הרוחני שבו, יורד לשלוש קליפות הטמאות. הוא אמנם לא ירד לשם לנצח, הוא ירד לשם עד שאדם יעשה תשובה. וכשאדם יעשה תשובה, אז הוא, מכיוון שזה קליפת נוגה, והיא איננה קשורה, איננה אסורה, כמו שלוש קליפות הטמאות, שאיננה יכולה להיות מותרת, היא יכולה לעלות חזרה לקדושה כשהוא עושה תשובה. אבל אז נשאר רשימו, רושם. הוא לא עשה עבירה, הוא פשוט לא אכל לשם שמיים, הוא אכל לתאוות גופו. וברגע שהוא אכל לתאוות גופו, קליפת נוגה יכולה או לעלות לקדושה, או לרדת לסתרה אחר. כאשר הוא אוכל לתאווה... לא, פשוט אדם אוכל כדי שיהיה לו כוח ללמוד תורה, אוכל כדי שיהיה לו כוח לעבוד את השם ולעשות מצוות וללכת לבית הכנסת ו... כן, כדי שהוא יהיה חיוני בעשייה שלו, כן? אני אסביר. יש הבדל, שלוש קליפות מאות נקראים אסורות. למה הן אסורות? כי הן קשורות. אסור, כמו אסור בבית האסורים. הוא אסור, אז ממילא הוא לא יכול אף פעם להיות ניתר, אי אפשר להעלות אותו לקדושה. כמו אותה חיה טמאה, אתה אוכל לשם שמיים, אתה לא יכול להעלות את זה לקדושה. זה נשאר אסור, זה נשאר כבול למטה, ולכן זה שלוש קליפות מאוד. כאשר אדם אוכל משהו שהוא מותר, הוא כשר, אבל הוא לא אוכל את זה לשם שמיים, הוא בעצם אוכל את זה לתאוות ליבו. באותו רגע זה יורד לשלוש קליפות הטמאות. אבל זה יכול לחזור ולעלות, כי זה במקור זה קליפת נוגה. ולכן כאשר הוא יעשה תשובה, אז זה יעלה חזרה לקדושה. יעשה
התשובה, הכוונה היא, כן, הוא פתאום, כשהוא התחיל לכוון לשם שמיים, בתפילה או בכל דבר אחר, אז למעשה זה יעלה איתו חזרה. אבל יישאר רושם, רשימו. והרשימו הזה שיישאר שם, זה רשימו שהוא יצטרך להתנקות בחיבוט הקבר. ואנחנו נדבר על זה תכף, אני רוצה לקרוא על הסדר כדי שנוכל להיות צמודים לרב, לאדמו"ר הזקן, קודש קודשים. אז בואו נקרא את זה על הסדר כדי שנוכל לראות את הדברים. אמרנו שקליפת נוגה היא קליפה ממוצעת בין שלוש קליפות הטמעות לגמרי לבין מדרגות הקדושה, לכן לפעמים היא נחלטת בשלוש קליפות הטמעות, כמו שכתוב בעץ חיים שער מ"ט ר' פרק ד' בשם הזוהר, ולפעמים היא נכללת ועולה בבחינת ומדרגת הקדושה. דהיינו, מתי, איך יכול להיות שקליפת נוגה תיכלל בקדושה? הרי יש בה רוב רע ומיעוט טוב. דהיינו, כשהטוב המעורב בה נתברר מהרע וגובר ועולה ונכלל בקדושה. כגון דרך משל, האוכל ביסרה שמינה, בשר שמן, דתורה של שור, ושותה יין מבוסם, להרחיב דעתו להשם ולתורתו, טוב, כדי שיהיה לו רוחב דעת, אני יודע, כדי שיוכל להתפלפל, אתם יודעים, תלמידי חכמים, מותר לתלמידי חכמים לאכול בשר, למה? כיוון שעם האנרגיה הזאת, מה שהם עושים, זה הם, יש להם כוח אחר כך לברר, לשבר את האגוז ולשבר את הקליפין ולהוציא את הניצוצות, את האוכל מתוך הפסולת, על ידי שהם לומדים את הסוגיות ומשברים את הקליפות. אז כדי להרחיב דעתו ולתורתו, כדי אמר רבה, חמרה וריחה, יין וריח, או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת ויום טוב, אזי, מה קורה? נתברר חיות הבשר והיין שהיה נשפע מקליפת נוגה, כי הוא בעצם, זה כמו אמצעי, אתה יכול לקחת את האמצעי הזה ולהשתמש בו בצורה חיובית או בצורה שלילית. אתה לוקח את הבשר ואת היין האלה ואתה משתמש בו כדי להנהג את השבת או לקיים מצוות יום טוב, כן? אז, ועולה להשם כעולה וכקורבן. למה? מכיוון שאתה התכוונת לקיים המצווה. וכן האומר מילתא דבדיחותא, לפקח דעת, זה במעשה, אבל מה בדיבור? ובדיבור, כתוב, אומר מילתא דבדיחותא, לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם ולתורתו ולעבודתו, שצריכים להיות בשמחה. אז גם כן, זה מילתא דבדיחותא, אבל היא לא מילתא דבדיחותא שהמטרה שלה היא סתם ליצנות, אלא כדי שיהיה אפשר אחר כך ברוחב לב לשבת וללמוד, להכניס את המסעית, אז אתה פנימה עם כל המטען שלה, אז לפעמים צריך לפתוח את הדלת רחבה, ולפעמים המילתא דבדיחותא היא מין הכנה, כדי שיהיה אפשר להכניס את המטען ולהעביר אותו. כמו שעשה רבא לתלמידיו, שאמר לפני מילתא דבדיחותא תחילה ובדחי רבנן. אך, מישהו בזוללי בשר וסובעי יין, למלא תאוות גופו ונפשו הבהמית. כן? שהוא בחינת יסוד המים מארבע יסודות הרעים, כפי שאמרנו, שהתאווה באה מיסוד המים, שבנפש הבאמית שבה, היינו מידת התאווה, הנה על ידי זה יורד חיות הבשר והיין שבקרבו, ונכלל לפי שעה ברע הגמור בשלוש קליפות הטמאות, וגופו נעשה להם לבוש ומרכבה לפי שעה. הגוף שלו נעשה לבוש ומרכבה לסטרה אחת לפי שעה, כי הוא אוכל לתאווה. עד אשר ישוב האדם ויחזור לעבודת השם ולתורתו. כי לפי שהיה בשר היתר ויין כשר, לכך יכולים, זה קליפת נוגה, לכן יכולים לעלות, לחזור ולעלות עמו בשובו לעבודת השם. שזהו לשון היתר ומותר, כלומר שאינו קשור ואסור בידי החיצונים. שלא יוכל לחזור ולעלות להשם. זאת אומרת, מה הוא בעצם אומר לנו? מה זה אסור? אסור זה כבול וקשור בידי החיצונים, שאי אפשר לעלות אותו לקדושה. וגם אם תיקח עכשיו בשר לא כשר, ובשר לבן, ותכוון לאכול לשם שמיים, כדי שיהיה לך כוח לעבודת השם,
אני לא מדבר על פיקוח נפש, אז זה לא עוזר, זה לא עולה לקדושה. אבל כאשר אדם אוכל משהו שהוא כשר, רק הוא אוכל אותו לתאווה, אז הוא יורד לפי שעה לסתרא אחרא, לגופו, ומחשבה, דיבור ומעשה שלו נעשים לבושים דמסאבותא. עשר ספירות דמסאבותא. אבל לפי שעה, וכשהוא חוזר אחר כך להתעלות בעבודת השם, אז הוא מעלה את זה משם, רק נשאר רשימו. זה משהו אומר, רק שרשימו ממנו נשאר בגוף. ועל כן צריך הגוף לחיבוט הקבר, כמו שהתבאר לקמן. וכן החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו בתאווה בעמית, כן? שלא קידש עצמו בשעת תשמיש עם אשתו בטהרה, אשתו טהורה. אז מה? גם זה יורד לפי שעה לסיטרה אחרא. כן? מה שאין כן, רק מה? יש פה בעיה אחרת. הטיפות זרע שיצאו ממנו לתאווה בעמית, הם הופכים להיות החיות של החיצונים. החיצונים הולכים להיות לבוש לאותו חיות שיוצא מאותם טיפות זרע. טוב, אנחנו נראה, תכף נראה את זה. מה שאין כן, במאכלות אסורות וביעות אסורות, שאין משלוש קליפות הטמאות לגמרי. כן? הם אסורים וקשורים בידי החיצונים לעולם. אז ביעות אסורות ומאכלות אסורות הם אחוזים בידי החיצונים לעולם, ואין עולים משם עד כי יבוא יומם ויבולע המוות לנצח. כאשר יחלה הקדוש ברוך הוא מן העולם את הסמך מם ואת כל קד דילה, את שלוש קליפות הטמאות, אז בוא נאמר, אני רק ידגיש משהו שהזוהר אומר, הוא אומר שבעצם מאיפה יונקות שלוש קליפות טמאות? הרי מצד עצמם אין להם חיות. הן מקבלות חיות רק מקליפת נוגה. קליפת נוגה, כן, היא יכולה להתהפך. נוגה כאור תהיה, ואז היא נכללת בקדושה. או שהיא פשוט מאוד לוקחת חיות מהקדושה ומעבירה לסתרא אחרא, לשלוש קליפות טמאות, ומשם חיותם. לכן באחרית הימים, נוגה כאור תהיה, זה אומר, עד יצא כנוגה צדקה וישועתה כלפי דיבר, זאת אומרת שהקליפת נוגה תתהפך לצד הקדושה לגמרי, והשלוש קליפות תמיות לא יהיה להם ממה לקבל חיות, ואז הן פשוט מתות ועוברות מן העולם. בעזרת השם באחרית הימים. זה יבולע המוות לנצח. בבקשה. אז קודם כל יש שני דברים. יש סליחה על החטא, כן? אבל עדיין צריך תיקון. יש שני דברים. התיקון לא נעשה עד שיבולע המוות לנצח, כן? מכיוון שזה שלוש קליפות טמאות, הוא אוכל דבר שהוא אסור, הוא לא עולה לקדושה, הוא לא קליפת נוגה. אז לכן הוא נשאר שם. בוא נלמד, הנה אנחנו לומדים עכשיו, נכון? אנחנו נגיע לזה. בשבת אין שום בעיה. שבת זה עולה לקדושה אפילו לא כיוונת. שבת, אתה לא מברר, יש הלכות בורר. אתה לא מוציא, אתה לא בורר פסולת מתוך אוכל, נכון? כי אתה לא מברר, זה רק בשישה ימים, שישה ימי עבודה. אבל שבת זה מתברר מאליו. לכן אנחנו לא מוציאים פסולת מתוך אוכל. זה עולה לקדושה בשבת. טוב. אלא, זו הסיבה שבשבת כל סעודה, סעודת קבר, נכון? נכון.
אז יש חיוב לשלוש סעודות בשבת, וכל סעודה מצילה ממשהו אחר. וכן, אם זה מצילה מגיהינום, מצילה מחיבוט הקבר, מצילה מ... כן, מ... כן, גוג ומוגוג. אז למעשה, בשבת זה עולה לקדושה אוטומטית. אנחנו לא מדברים כרגע על שבת. מדברים כרגע על... מי שמחלל שבת, זה, תראה, הקדוש, זה כבר משהו אחר. אתה לא יכול כבר לומר שזה הולך, זה עונג שבת. אתה לא יכול לומר את זה. אדם ששומר שבת, זה באופן אוטומטי עולה לקדושה. כפי שאמרנו, תמיד תמיד הקדושה שורה רק על דבר שהוא בטל לקדוש ברוך הוא. אז ישנה המשכה. אז אדם שהוא מחלל שבת, הוא לא בטל. אז אין המשכה כזאת. אז זה לא עולה לקדושה. אז עוד פעם, אז אמרנו, וכן, הדברים האסורים הם קשורים בידי החיצונים לעולם, והם עולים משם עד כי יבוא יומם ויבולע המוות לנצח, כמו שכתוב, ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ, או עד שיעשה תשובה, שים לב, או עד שיעשה תשובה גדולה כל כך שזדונות נעשו לו כזכויות ממש, שהיא תשובה מאהבה, מעומקא דליבה, באהבה רבה וחשיקה, ונפש שוקקה לדבקה בו יתברך, וצמאה נפשו להשם כארץ עייפה וציה, שזה דווקא אצל בעלי תשובה שאין אצל צדיקים, כי נפשו עייפה בארץ ציה, כי הוא היה בארץ ציה, והוא צמא לאור האלוקי, להיות כי עד הנה הייתה נפשו בארץ ציה וצלמוות, היא הסתרה אחרא ורחוקה מאור פני השם בתכלית, ולזאת צמא נפשו ביתר אז מצמאון נפשות הצדיקים, כמאמרם ז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים יכולים לעמוד, ועל תשובה מאהבה רבה זו אמרו שזדונות נעשו לו כזכויות. כן? אז הנה לך תשובה, הואיל ועל ידי זה הוא בא לאהבה רבה. אז לכן, רק באהבה, רק בתשובה, לא בכל תשובה. רק בתשובה מהסוג הזה הרב יואב אלון דיבר עליה, שהיא תשובה שזדונות נעשים לו כזכויות, שהיא... אבל תשובה שלא מאהבה זו, אף שהיא תשובה נכונה, והשם יסלח לו. מכל מקום לא נעשו לו כזכויות, ואין עולים מהקליפה לגמרי עד את קץ, שבולה המוות לנצח. אז הנה לך חלוקה בין תשובה לתשובה. בין תשובה שזה לא עולה עד את קץ, לבין תשובה שזה עולה ונהפך לזכויות. דווקא התשובה שהיא גבוהה ממדרגת הצדיקים, מכיוון שנפשו הייתה בארץ ציה וצלמוות, ובנפש שוקקה, בבחינת צמאה לך נפשי, אז הוא ביתר אז וצמאון יותר מנפשות הצדיקים, כן? כמו שהוא היה בארץ ציה וצלמוות, ואז הוא מגיע לידי אהבה, אז מה מתברר? שהחטא עצמו גרם לכזה מין צמאון וריחוק מהקדוש ברוך הוא, שהוא נעשה מרכבה בעצמו, בגופו, לעשר ספירות המסעבותה, עד כדי כך שכבר קצה נפשו בחייו שם, עד כדי כך שהוא מתהפך לאהבת השם ממעילה, בזכות מה? אז יוצא שהחטא הפך לזכות. אך החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו לבטלה, אף שירדה ונכללה בשלוש קליפות הטמאות, הרי זה כבר משהו אחר, כן? נשים לב, עוד עכשיו הוא דיבר, הוא חילק בין אכילה של... בין דברים שירדו לשלוש קליפות הטמאות ממש, כן? שהם אינם מקליפת נוגה. אז אמרנו שיש שני סוגי תשובה, ותשובה מעלייתה, שהיא תשובה שנהפכים לו... עבירות לזכויות, שרק אז הוא באמת מלא אותה, ואם לא, אז זה נשאר, אפילו על ידי תשובה, זה יסלח לו, אבל כל פנים תיקון
לא נעשה אלא עד עת קץ, שבולה המוות לנצח, אך החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו לבטלה, אף שירדה ונכללה בשלוש קליפות טמאות, הרי זו עולה משם בתשובה נכונה ובכוונה עצומה בקריאת שמע שעל המיטה, כנודע מהארי ז"ל. כן, למה? מכיוון שעוד פעם, בטיפות זרע, מה שקורה זה יש בהם את החיות האלוקית. וברגע שזה נעשה בלי נקבה, כן, אז זה הופך להיות חיות לגוף החיצונים. ועל ידי קריאת שמע שאדם קורא, הוא ממית, הוא הורג את הגופות של החיצונים. ואז הוא מעלה את הניצוץ, והיא עולה משם. כמו שאומר האר"י ז"ל, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו כאילו הוא אוחז חרב של שתי פיות להרוג גופות החיצונים שנעשו לבוש לחיות שבטיפות. ועולה החיות מהם, כידוע ליודעי חן. עולה לאן? למקור שורשה. ולכן לא הוזכר עוון זרע לבטלה בתורה בכלל ביות האסורות. למה? כי זה על ידי, יש אפשרות שזה יתוקן. זה עולה על ידי קריאת שמע על המיטה. כן? שהוא אוחז חרב פיפיות והורג בעצם את הגופות של החיצונים. אף... מה? לא, לא, חס וחלילה, לא מלאכים, זה מלאכי חבלה, אתה מתכוון. מלאכי חבלה. ואף, אם אתם יודעים, מנהג ירושלים, זה שלא, שהבנים לא הולכים בלוויה אחר המת, בניו של אותו אבא שנפטר, או של אותה אימא. למה? מכיוון שאז יש גם רשות לחיצונים, כי גם הם הבנים. כי הם יצאו מטיפות זרע. הם גם הבנים. או אותה אישה שבגינה חטא אותו זכר, כן, אותו איש שחטא בגינה, היא הופכת להיות האימא. אז מילא, כיוון שהבנים לא הולכים בעולם, הבנים כאן בעולם הזה לא הולכים אחר המיטה, אז לכן גם החיצונים לא הולכים. כי כשהם הולכים, הם באים להיפרע מאותו אדם שחטא ויצר אותם. לכן לא הוזכר, כן? זה כאן קשור למה שכתוב, שמי שלא קורא קריאת שמע על המיטה, כאילו בעל ארמית. נדמה לי שכך כתוב. שמה? כאילו בעל ארמית. כן, טוב. זה עוד אמירה. לבוא ולומר כמה חמורה קריאת שמע. מסיבה, כן? לא ולומר כמה היא חמורה. כי הוא נשאר עם השרוי בחטאו. אז באו חז"ל לומר כמה זה חמור. ולכן לא הוזכר עוון זרע לבטלה בתורה בכלל ביות אסורות, אף שחמור מהן וגדול עוונו, בבחינת הגדלות וריבוי הטומאה והקליפות שמוליד ומרבה במאוד מאוד בהוצאת זרע לבטלה, יותר מביות אסורות. אז למרות זאת, מכיוון שהוא עד ידי קריאת שמע אפשר לתקן את זה, אז זה לא הוזכר, כי אפשר להעלות ולהרוג את הגופות של אותם חיצונים, כן? אז אם כן, מה, אם כל כך, זה מרבה טומאה, וזה מוליד קליפות הרבה מאוד בהוצאת זרע יותר מביות אסורות, אז למה, רק ש... אז מה החומרה יתרה של התורה רשמה דווקא ביות אסורות בתורה ולא שרבת זרע לבטלה? רק שביות אסורות מוסיף כוח וחיות בקליפה הטמאה ביותר, עד שאינו יכול להעלות משם החיות בתשובה. אלא אם כן יעשה תשובה מאהבה רבה כל כך, עד שזדונות נעשו לו כזכויות. כן, אז יש פה איזה חומרה יתרה בביות אסורות. בביות אסורות צריך לעשות תשובה מאהבה. ורק על ידי זה אפשר לתקן, שזדונות נעשו לו כזכויות. אבל בהוצאת שכבת זרע לבטלה, הגם שהוא מרבה מאוד מאוד בקליפות, כן? על כל פנים, בואו נזכור, שם אין נקבה שתקלוט אותם. ואילו פה יש, בביות אסורות יש נקבה שתקלוט אותם. ולכן הן מונצחות יותר. ובואו נסתכל לרגע בהגהה.
שימו לב, מפני שנקלטה ביסוד דנוק בה, לכן ביאה אסורה היא חמורה מאוד בתורה. דהקליפה המקבלת וקולטת החיות מהקדושה, מה שאין כן בזרע לבטלה שאין שם מבחינת נקבה. דקליפה, רק שכוחותיה וחילותיה מלבישים לחיות שבטיפות כידוע. ליודעי כן. נכון שהחילות של הסיטרה והכוחות שלה מלבישים שם, אבל אין נקבה שתקבל את הזרע. אז לכן זה פחות חמור מאשר ביות אסורות, ששם צריך רק תשובה מאהבה. ואילו בהוצאת זרע לבטלה, זה יכול על ידי קריאת שמע על המיטה, בכוונה, חרב פיפיות באדם, להרוג את הלבושים של החיצונים, ולשחרר את הניצוץ האלוקי, ולהעלות אותו לקדושה. בזה יובן מאמר רבותינו זיכרונו לברכה, איזהו מעוות שלא יוכל לתקון, זה שבא על הערווה ומוליד ממזר, שאז גם אם יעשה תשובה גדולה כל כך, אי אפשר לו להעלות החיות לקדושה, מאחר שכבר ירד לעולם, יש פה ממזר. החיות הזאת מתלבשה בגוף ובשר ודם. יש פה הוויה, כי הייתה פה נקבה. יש פה התהוות של מציאות, אז יש פה ממזר בעולם. גם אם הוא יעשה תשובה כל כמה שהוא יעשה, כל פנים, יש פה מעוות לא יוכל לתקון, כן? זה שבא על הרבה והוליד ממזר. בסדר, עד כאן, אני חושב שזה שני פרקים. עברנו כאן על פרק ו' ופרק ז', כן? הוא בא ודיבר איתנו, כפי שאני ראינו, גם על הנפש הבהמית שבישראל, כי דיברנו כבר על הנפש האלוקית לפני כן בפרקים הקודמים, שהיא מצד קליפת נוגה. הוא הבדיל גם כן, והסביר לנו גם כן, שהנפש הבהמית שמצד של אומות העולם באה, החיונית, של אומות העולם באה מצד שלוש קליפות הטמאות. הוא הבהיר לנו שקליפת נוגה היא נמצאת בין שלוש קליפות הטמאות לבין הנפש האלוקית, כן, בקדושה. ולמעשה קליפת נוגה יכולה לעלות לקדושה ויכולה לרדת לסיטרה. בואו נסביר את זה בצורה קצת שונה. גוף של יהודי יכול להיות מרכבה לנפש האלוקית להוציא את הכוחות מהכוח אל הפועל, ולכן הגוף של יהודי יכול לקום בתחיית המתים, מכיוון שהגוף גם כן, בסופו של דבר, אם הוא מקיים את התכלית שלו, של להוציא מהכוח אל הפועל את כוחות הנפש האלוקית, כי הוא מעלה לקדושה, אז הוא בעצם גם כן זכאי לנצחיות. מה שאין כן, גוף של אומות העולם איננו, הוא משלוש קליפות הטמאות, הוא אסור, הוא כבול, הוא לא יכול להיות לקדושה. אז הוא לא יכול להיות מרכבה לרוחניות של אומות העולם. ולכן אין מקום שבו גוף כזה יכול לקום בתחיית המתים. רק גוף של יהודי שהוא מקליפת נוגה, יש לו פוטנציאל להיות מרכבה לנשמה האלוקית, ולכן הוא יכול לקום בתחיית המתים. כמובן שכפי שאמרנו, אדם שמתגייר, אז הגוף שלו, זה לא רק שהוא מקבל תוספת נשמה, אלא כדי לקבל תוספת נשמה, הוא עושה איזשהם מהלכים שמשנים גם את הנפש הבהמית שלו, משלוש קליפות טמאות לקליפת נוגה. אצל גרים. ולמעשה גם אומות העולם, מי שמקיים שבע מצוות בני נוח, אז נפשו הבעמית איננה משלוש קליפות הטמאות, אלא היא מקליפת נוגה. וזה למעשה רק חסידי אומות העולם, כשדובר על אנשים ששומרים שבע מצוות בני נוח, ומודים שמשה אמת ותורתו אמת, עושים חסד עם עם ישראל. תודה רבה לכם. תגיד לי אתה, מתי אתה רוצה שיעור הבא? אז בעזרת השם, יום חמישי ברבע לשבע, שיעור נוסף, אנחנו נמשיך לפרק ח' וט', בעזרת השם.
תודה רבה לכל המאזינים. שוכר.